פרשת השבוע, השר אמסלם, שר לשיתוף פעולה אזורי. איזה שיתוף ואיזה נעליים, הכל בכוחניות. עשה זובור לעורכת הדין רוזנבאום בנושא 70 החברות הממשלתיות, והיא ברחה מהטרור שהפעיל עליה, וכעת אין מי שיעצור אותו בכל הקומבינות של מינויי מקורבים בג'ובים נחשקים, והוא מודה שהוא מעדיף למנות את האנשים שלו. עדיין לא הוקמה בארץ ועדה רצינית לבדיקה לעומק של מועמדים למשרות בחירות, כך שמר אמסלם יכול להמשיך בשחיתות. תמונה בעיתון באמצע חודש מרץ 2024, צולם השר חוגג בטברנה באתונה, חזר על הקיר שלו באמצע מלחמה, חיילים נהרגים בעזה וחטופים נמקים בעזה, ושר בממשלה חוגג בטברנה באתונה, גועל נפש ינעל בבון אל-ג'אבר. פה גדול, קשקשן שגם לא מתבייש להעביר ביקורת תוקפנית על הרמטכ"ל.